בואי חומי, בואי נשמה, בואי מותק שלי, בואי נשמה שלי. תיזהר, לאט לאט. תדע, איך הוא אוהב את אבא, תראי איך חומי אוהבת את אבא. סליחה שהצבנתי אותה. לא, היא פשוט קיבלה מכה קטנה. לא, אני שיחקתי גרוף עם רן, אז היא התעצבנה. נשמה שלי. מי הילדה היפה שלי, אמא? מי? מי מלטף אותך, אמא? לא להתעצבן, ממי. נשמה שלי, מותק שלי. ממי זה שלי. עכשיו בוני. ילד מתוק שלי, כן. ילדה מתוקה שלי, כן, בובון. איפה בובון שלנו? איפה? יושנת. לא רוצה לאכול? היא לא רוצה לאכול. שלום דדי. שלום צ'ני, איפה? ילדה מתוקה שלי. אתה עוד מעט צריכה לעשות פיפי בגלל הכדורים?